היום הזה חזרתם אלינו חברת מודיעין אזרחי, תובעת 250,000 שקלים מרועי רוזן, הנהג שהקליט את יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, ומכר את הקלטות לחברת החדשות. מיד עוד פרטים מכתב התביעה הזה, שגם מאשר את החשיפה שלנו כאן לפני כחודשיים, לפי הנהג רועי רוזן, היה חוקר פרטי, הנה תזכורת. נובמבר 2010 מקבל רש רישיון כחוקר פרטי, ובאוגוסט 2016 מתפרסם שמו ברשומות כמי שביקש רישיון למשרד לחקירות פרטיות. כפי שראינו כאן, שמו של רש מופיע במאגר החוקרים הפרטיים, כפי שהוא מתפרסם באתר משרד המשפטים. לרש יש משרד חקירות במרכז הארץ, הנה שמו ומספר הטלפון שלו. גורם בכיר בענף החקירות הפרטיות אומר לנו היום, רש הוא דמות מוכרת בענף. לא ידענו, והוא עסק שהוא עסק במעון ראש הממשלה, חשיפת שמו ותמונתו הדהימה אותנו. יכול להיות שהעבודה שם הייתה רק עניין של פרנסה, והיא אינה קשורה לעובדה שיש לו רישיון של חוקר פרטי. אם פעל כחוקר פרטי במקביל, זה לא תקין. עורכת הדין יעל דולב, שלום לך. שלום, ערב טוב. עורכת הדין דולב, חברת מודיעין אזרחי שאת מייצגת, טוענת בכתב התביעה שמדובר כאן במסע מתוכנן של רועי רוזן במטרה לספסר בתיעוד חייו הפרטיים של יאיר נתניהו. מה הביא אתכם למסקנה הנחרצת הזאת? מה שמביא אותנו למסקנות הנחרצות שבכתב התביעה שלנו, זה תופעה שאנחנו פשוט לא יודעים כבר איך לעשות לסוף, של הקלטות אינסופיות של אנשים שמקליטים אנשים אחרים במצבים שהם לא אמורים, הם לא אמורים פשוט להקליט אותם. זאת אומרת, כאשר מישהו הוא בתפקיד של הבטחה של אישיות ביטחונית, ואני בכלל לא מדברת כרגע על השאלה, כן צריך, לא צריך, הוא שמה, זה התפקיד שלו. כן. הוא נזכר כדי להבטח אישיות מסוימת. הבסיס של ההבטחה זה שהוא צריך לשמור על הסודיות של המאובטח. ומי שלא שומר על הסודיות של המאובטח, אז מניעיו כנראה אינם מניעים שקשורים להבטחה, שקשורים לעבודה שלו. כן. ולכן אין לנו דרך אחרת אלא להסיק שמדובר בעובד שפשוט מעל באמון שלנו כדי לעשות איזשהו הון עצמי לעצמו. זאת רק מעילה באמון, כי בעצם חברת מודיעין אזרחי ידעה למעשה מרגע קבלתו לעבודה של רועי רוזן, שמדובר באיש שהוא בעל רישיון להיות חוקר פרטי. זה לא הדליק איזושהי נורה אדומה, אולי כל העובדה הזאת, העבודה הזאת כנהג היא בעצם כסות למשהו אחר? ההפך הוא הנכון, אתה מחפש את תפקידי הבטחה אנשים שיש להם איזשהו רקע בהבטחה, איזושהי הבנה בשאלה איך הדברים מתנהלים. האיש הזה העבר שלו הוא עבר של דברים שהוא עשה שרק יכולים לתת את האינדיקציה שאמור להיות אדם שמבין מה תפקידו כאיש שבחוליית הבטחה של בן אדם מאובטח. אבל לעניין התפקיד שלו כחוקר פרטי, יכול להיות שמישהו יפעיל אותו במסגרת הזאת, מישהו שהוא לא המעסיק שלו, כלומר לא אתם? תראה, אני ממש לא נכנסת לזה, ואני אגיד לך את האמת, זה גם לא מעניין אותי לצורך התביעה שהגשנו. התביעה שלנו מתעסקת בשאלה אחת מאוד מאוד פשוטה. אנחנו קיבלנו לעבודה אדם שהבין וידע והיה לו את כל הרקע להבין מה זה תפקיד הבטחתי. כן. שהיה לו את כל הרקע, את כל ההבנה ואת כל ההכשרה שניתנה לו להבין מה זה להבטח אדם ומה זה לשמור על סודיות מוחלטת של מאובטח. עכשיו, אתה צריך להבין שאנחנו חברה שמעסיקה יותר מאדם אחד. והבטחה במדינת ישראל זה לא משהו שהוא מנת חולקו של אותו נתבע שלנו. עכשיו, כאשר בן אדם בא לעבודה אצלנו, כאשר הוא מתקבל לעבודה, כאשר הוא חותם על הסכמי סודיות פעם אחרי פעם, כאשר הוא מבין שזה הבסיס של כל דבר, כאשר מחר בבוקר, היום אתה אומר שזאת הסיבה ומישהו יפעיל אותו, אין לי מושג ואני לא יודעת, אבל מחר גם יכול להיות איזושהי קונספירציה של גורמים שהם לא גורמים שרק מציצנים, אלא גורמים עבריינים, ואז מה נעשה? הנקודה ברורה, אבל כדי להעריך את הנזק שהוא גרם לחברת מודיעין אזרחי, האם אתם יודעים באיזה אמצעים הוא השתמש? מה היה היקף ההקלטות? הרי זה חלק מהעניין כדי להעריך את הנזק הזה שאתם מדברים עליו. אנחנו נבין מה היקף ההקלטות. בוא נגיד ככה, הסיבות שהניעו אותו הם לא מענייננו, הם לא עתיק. אני לא נכנסת לעניין הזה, הוא לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה תביעה מאוד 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 פשוטה.
האדם הזה הפר בצורה בוטה את חובת הסודיות והאמון שהוא חב בהם, הן כלפינו ובאמצעותנו, כלפי לקוחותינו. אנחנו לא מוכנים שיפרו את ההוראות הברורות שלנו ושיפגעו באמון שאנחנו נתנו בעובד שלנו. הדברים ברורים. עורכת הדין יעל דולב, תודה רבה לך. לילה טוב. תודה, לילה טוב.